האלף בית של הגישה ההוליסטית בטיפול במגע הוא זה שכשאני נוגע זה לא בשביל לשים עליה איזשהו חומר אחר מאשר את המגע. מה שאני נותן לה זה בעזרת המגע להרגיש ולחוות את עצמה כפי שהיא, בלי החומרים, בלי התוספות, בלי השינויים. פשוט לפגוש את עצמה. זה האלף. אז בשביל לאפשר לה לפגוש את עצמה, היא צריכה להרגיש כשאני נוגע בה, שאני קשוב אליה. כמו שעכשיו כשאני שם את הידיים, אני מקשיב מיד לנשימה שלה. ואז נוצר הקשר הראשוני בין מטפל ומטופל. אני מיד יוצר את הקשר דרך הנשימה הזאת שלה. אני מוסיף על ההקשבה הבסיסית הזאת צורות שונות של מגע שאני חלקן אפרט עכשיו, שעוזרות לה לפגוש את איך שהיא בנויה, את איך, את מי שהיא, את איך שהגוף שלה הוא. אז אתם רואים, הדבר הראשון שאני עושה, אני פשוט קצת לוחץ פנימה, קצת נותן לה להרגיש גם איך זה מרגיש בפנים יותר, לא רק בחוץ. יחד עם הלחיצה, אם אתם שמים לב, מתחיל להופיע אלמנט אחר לגמרי, התנודה. אנחנו זזים ביחד. זה הבדל בין לעשות דבר כזה, אתם רואים, עכשיו אני מזיז אותה, וזה לא נעים. לבין, אני קודם כל התחברתי אליה, נתתי לה להרגיש את עצמה, הקשבתי לנשימה שלה, ואז אני ממחיש לה, תראי, את מחוברת, מפה לפה זה מחובר, דרך האור, דרך השרירים, וכשאני מזיז כאן בכתף, בשכמה, גם האגן זז. ידעתם שזה אפשר לעשות את זה? וזה ממחיש את איך שהיא בנויה, כי זה מחובר, הנה, זה המחשה. אבל השמן שאני משתמש בו הוא למטרת הפן הפיזיולוגי שלו, שמאפשר לי מגע רציף ונעים, ולא למטרה הביולוגית כימית שלו, מבחינת ההזנה. זאת אומרת, גם היא קיימת המטרה הזאת, אבל לא אליה אני מתכוון כרגע. אוקיי. אז היינו בלפגוש, לפגוש את לימור, על מנת שהיא תוכל לפגוש את עצמה, את הגוף שלה, את איך זה מרגיש להיות לימור בגוף שלה. זאת המטרה. ואז צריך משהו מאוד מאוד מיוחד להתרחש אצלי, אצל זה שנוגע. מה זה הדבר המיוחד הזה? זה שהגוף שלי, בזמן שאני נוגע, הוא פתוח בשביל לקלוט במי אני נוגע, הוא פתוח בשביל להרגיש אותה, את איך שהיא בנויה. זאת אומרת שהידיים שלי, גם אם אני נוגע עם האצבעות, הן פתוחות להעביר את האינפורמציה הזאת דרכי עד למטה, עד לאדמה שעליה אני נשען. ואם אתם רואים את התנודה הקטנטנה שאני עכשיו מייצר אצלה באגן, מאיפה אני מייצר אותה? מהאדמה. תסתכלו טוב טוב על ה... אתם לא רואים את האצבעות של הרגליים שלי כי הם בתוך נעל, אני מצטער. אבל זה משם, מהאדמה, מהקשר שלי לאדמה. אתם רואים? אני לא עושה שום דבר מעל כפות הרגליים. אז למה אני מציין ומפנה תשומת הלב שלכם לזה? כי הרגע אמרתי לכם שבשביל שלימור תרגיש את עצמה,
חייב להיות חיבור מהמגע, מהידיים שלי שנוגעות בה, דרך כל הגוף שלי עד האדמה. זה מה שאני ממחיש לכם עכשיו. אתם רואים את החיבור? היא זזה לא בגלל שהידיים שלי מזיזות, אלא כי החיבור שלי לאדמה עובד. החיבור שלי לאדמה אומר שאני פנוי להרגיש את מה שקורה אצלה, את מי שהיא, את הגוף שלה, את איך שהוא מרגיש לי כשאני נוגע בו. אם אני בא אליו ואני מתחיל לעשות פה דברים, אני עסוק בעשייה, אני לא פנוי. יחד עם זה, עוד מעט, בהמשך ההדגמה, תראו אותי עושה כל מיני דברים. אבל אם אני אבד את הקשר שלי לאדמה, את הפניות שלי להרגיש אותה, חבל על הזמן. עברתי לא לתחום של העיסוי ההוליסטי, אלא זרמתי ממנו הלאה אל העיסוי השוודי, אל כל מיני סוגים של עיסויים שאתם ודאי שמעתם ומכירים, אבל שהם כבר לא מבטאים את הגישה ההוליסטית. אחד מהעקרונות הבסיסיים ביותר בגישה ההוליסטית, זה החלק של המטופל בתוך התהליך הטיפולי. המטופל לוקח מינימום 50% אחריות על התהליך, והתהליך תמיד יהיה קשור באיזשהו אלמנט של למידה. ומה כבר אני רוצה ויכול ללמד את המטופל שלי? כשמטופל לא יודע לשחרר, הוא למעשה צובר אצל עצמו, למשל בכתפיים, בשכמות, הרבה מאוד מתח, שבסופו של דבר גורם לכאבים, קיבוצים כרוניים וכו'. איך זה שלימור יודעת עכשיו כל כך טוב לעזוב? אני אגלה לכם סוד, היא כבר תלמידה שלי, אז... גם אם מישהי מכן תעלה על השולחן הזה ואני אדגים עליה, אז ברגעים הראשונים היא לא תבין מה אני רוצה ממנה, ולאט לאט, בגלל הגישה המיוחדת של השיטה הזאת, היא תבין, לא רק שתבין, אלא היא תוכל לשחרר, היא תוכל לעזוב. מה עושה את זה? מה שעושה את זה, זה שאני מפנה את תשומת הלב שלה עכשיו, לכמה זה שוקל, כמה שוקל את היד. אתם יודעים כמה שוקלת יד? אני לא יודע, אבל אני יכול לחוש את זה עכשיו, ולא רק אני יכול לחוש את זה, אלא גם היא חשה את זה. ועכשיו אני נותן לה לחוש כמה שוקלת היד בצורה הזאת, וכמה היא שוקלת בצורה הזאת. תוך כדי ההזזות האלה, אני גם ממחיש לה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לחיים שלנו. למשל בתנועה הזאת, תעשו את זה לעצמכם, אתם יכולים לעשות את זה? אני ממחיש לה את הכלילות שהשכמה שלה יכולה לזוז. תראי, את רואה? השכמות שלנו שכל כך תפוסות כל הזמן, הנה, אני ממחיש לה, תראי, הנה, קודם כל זה המשקל של השכמה שלך. שנית היא מחוברת לזרוע, והן זזות ביחד בכלילות, הופ, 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 הופ. וכל זה... ללא שום חשש, היא מוכנה להניח לזה לזוז, אתם רואים, בלי שליטה אמרת, כשאני עושה את זה בשבילה. וזה בפני עצמו נושא טיפולי חשוב מאוד, הלמידה של אני יכול, אני סומך עליך, אני סומכת עליך, אני מוכנה לתת את עצמי כך שאתה תזיז אותי בלי שאני עושה שום דבר. אבל... אם הייתי בא ומחזיק את היד שלה, כשהכתפיים שלי בעצמם מקובצות, וכשהגוף שלי כולו מקובץ ואני פועל מפה, זה היה מעורר אצלה תגובות. כשאני בא במתח, זה מעורר תגובה של מתח. כשאני בא באופן כזה שהיא חווה את האחיזה שלי, כאילו היא נתמכת על ידי קורסה, כאילו זה אף אחד, זה פשוט היא עצמה, היא מרגישה רק את היד שלה. אז... קל לעזוב. אוקיי? זה אחד מהיסודות של איך מלמדים בן אדם אחר לשחרר. ושימו לב, כשאני עובר עכשיו בצורה חלקה כזאת על הגב שלה, זה לא
זה לא בשביל למרוח את השמן, זה בשביל להמחיש לה, תראי כמה שהגב עכשיו בצד הימני שלך רך ופתוח יותר בעקבות ההתנסות שעשינו עם השכמה, עם הכתף של צד ימין. אמרתי בהתחלת הדברים שהאלף בית של הגישה ההוליסטית או של איך שהיא מתבטאת בעיסוי, הוא זה שהמגע בא להמחיש למטופל את עצמו, בא לתת לו לפגוש את עצמו. ראיתם, אם ראיתם, אז יכולתם לראות שהיא ישרה קצת את הרגל שלה, היא עזרה לי קצת בהרמה הזאת שאני הרמתי, כי הרמתי לא כל כך טוב, לא נתתי, לא הייתי מספיק פתוח בגוף שלי, ועכשיו לעומת זה, היא אכן עוזבת, אוקיי? אוקיי. ובכן, כשאני נותן לאדם לפגוש את עצמו, זה לא כל כך פשוט, איך אנחנו, מה נפגוש שם כשנפגוש את עצמנו? האם באמת נפגוש חופש? האם נפגוש רכות? האם נפגוש נעימות? יכול להיות, ואני מאוד מקווה שכן, אבל עלול להיות שגם נפגוש שם כאב, קיבוץ, סגירות וכדומה, כל מיני דברים שלא כל כך נשמח לפגוש אותם. אז בגישה ההוליסטית, בטיפול דרך מגע, קודם כל, אני מזמין את הבן אדם לפגוש את עצמו בכך שהמגע שלי הוא מגע מזמין. כלומר, בוא נראה, מה יש כאן? זה שוק? כן. איך השוק בנויה? כן, בוא נראה, יש פה